Good. באנו משם, והולכים לתצפית הכי יפה בערי ירושלים. אומר את זה כי כולם פה רעבים ממש. אתם אכלתם אותה מהתימנים? כלום. צריך להגיד, כשאנחנו אומרים במסגרת כאן תימנים, שבאמת, אני אומר את זה בשיא הכבוד, שכבודם באמת מקומה מונח, ואנחנו נצטרך לתת להם עכשיו את הכבוד. כלומר, הוא ייתן לי את הכבוד המגיע לי, אנחנו ניתן לתימנים את הכבוד המגיע להם, ולמה הם קיבלו כאן חלקה כל כך חשובה.